נמוכות לשימור, אבל אין כרגע טעם לטפל בו מכיוון שאף אחד לא נגע בו. המבנה עצמו בפנים קצת השתנה, אבל בחוץ לא נגעו בו בכלל. המאפייה הייתה כולה עשויה אסבסט. אנחנו קיבלנו את המים מהאורה, המים היו מלאים מגנזיום. חברת נמלי ישראל, אמרנו. לבארי, הוא היה המהנדס שלו. אבל הבריטים... והם בסך הכל היו שם, אתם מכירים את החבר'ה ה... ישר ידעתי שהמבנה הזה, אבן ממנו לא תראה. למרות שאתם בטח יודעים שבשימור יש רק הגבלות ואין זכויות.